סברה שזהב שצברה לה יקנה מדרגות לגן עדן. ואם אין אף סוחר שכאלו מוכר, במילים תהפוך שם כל אבן. כך תקנה מדרגות לגן עדן. שם יש שלט על הקיר שמבהיר ומסביר, כי פירוש למילים יש גם שניים. גם זמיר שמצייץ לצד נחל על עץ, לפעמים הוא עדיף בידיים. בנפשי חש עכשיו את תביט מערב, כי עדיף לי לקום וללכת. בראשי אדמיין טבעות עץ השן שנוספו כל לבלוב ושלכת. את עדות צחוק ישמיע היער. שיחים רוחשים זה לא מבהיל ולא פוגע, זהו חודש מאי שמתעורר. גם אם תבחר עכשיו באיזה שביל אתה פוסע, תוכל לשוב בשביל אחר. ואני תמה החלילן שבושך רוצה אותך כן, לשום מקום הוא לא הולך. גברתי, האם זו רק הרוח שמנשבת במדרגות אל סף דלתך? שצילנו יתארך, עליהם הדרך בה נלך. שם פני גברת שנכיר, באור לבן בהיר תאיר, ולכולנו היא תסביר, שאם נקשיב ממש היטב, ואם נפנים עמוק בלב, שאם כולם בשביל אחד, בשביל לא נהלך לבד, ונקנה מדרגות לגן עדן. היא תקנה מדרגות לגן עדן.